יש כאן מישהו חשוב יותר מנשיא האומה. ההוא. זה ישוע המשיח, מלך המלכים, אדון האדונים. שמת למענך. זה שמת למעני. לתת לנו ישועה, לתת לנו חיי נצח, להעניק לנו זהות, לא משנה איך אתה נראה. התבונן בעצמך דרך עיניו של המשיח. המשיח אוהב אותך מאוד. הוא ברא אותך. אתם נבראתם בצלמו ובדמותו של אלוהים. אז אתה לא סתם אף אחד. אתה אדם מיוחד. לנגד עיניו של ישוע המשיח.